גייז, מה קורה? מה העניינים? היום אני עושה סרטון שכזה משולב מלא דברים שאני רוצה לעשות בזמן האחרון. נתחיל קודם כל עם זה שיש לי כמה מוצרים ששלחו לי לפני, נראה לי שנה, ועדיין לא ניסיתי אותם, הם פשוט באמת יושבים לי כאילו במרגירה. אני כבר מזמן ביקשתי מהרבה מותגים שאני עובדת איתם שיפסיקו פשוט לשלוח לי מוצרי יח"צ, כי הגעתי למצב ש... גם אני לא באמת מספיקה לעשות משהו עם כל המוצרים האלה, וגם אני מייצרת כמויות של זבל בבית, אז מכל החבילות והאריזות וקופסאות, אז באיזשהו שלב אמרתי להרבה מותגים, תקשיבו, אני אשמח שתמשיכו לשאול אותי אם משהו מעניין אותי, ואם משהו מעניין אותי אני אבקש מכם לשלוח לי את המוצר, כי מצאתי את עצמי באמת מקבלת כל כך הרבה קרמים שנגיד לא מיועדים לסוג אור שלי, דברים שאני לא באמת יכולה לסקר, היו שולחים לי כאילו מסכות לשיער, לשיער שעבר החלקה, ונגיד אני לא עברתי החלקה, אז אני לא באמת יכולה לנסות אותם. קיצור, למה אני אומרת לכם את כל זה? כי יש מוצרים שכן מאוד מעניין אותי, והמוצרים הספציפיים האלו מאוד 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 מעניין אותי, ושמתי אותם במגירה כי אני רוצה לעשות איתם משהו, ופשוט באמת עוד לא הגעתי לזה. אז אמרתי, זהו, היום זה היום. תקשיבו, יש כאן שקית, אני חושבת שכבר יצא לי להראות לכם את זה, כאילו, בסרטונים. השקית הזו שסקרה יושבת אצלי, נראה לי שנה וחצי. רכשתי את הפלטה הזו. Sunset Nudes Pro Eyeshadow Palette. ויש לי עדיין את הקבלה בתוך השקית. בואו נראה כמה זה עלה לי. בואו נראה מתי קניתי את זה, זה עוד יותר מסקרן. אז המחיר זה 59.90, ואני קניתי את זה בשלישי לחמישי 2018. תקשיבו, זה מטורף. טוב, זה לא שנה וחצי, אבל זה כמעט שנה. קיצור, אתם רואים כמה זמן זה באמת יושב אצלי, והסיבה שקניתי את זה, זה כי הייתי יום אחד בחנות, ופתאום אני קולטת, Oh my God, זה חיקוי מטורף לאנסטסיה Modern Renaissance Palette. Hello. אז תכף אני אראה לכם את זה. ואנחנו נעשה, אני חושבת, מה שאני אעשה זה השוואה פשוט בין שני הפלטות היום. ועל הדרך אני אנסה כל מיני מוצרים. אז כמו שאתם רואים, אני אחרי מקלחת. אומייגאד, רגע, למה לא הרטבתי ספוג... אוי, למה לא הבאתי ספוגית נקייה? אני אעלה עד למעלה. לא, אין לי כוח. אני לא אעלה עד למעלה, אני הולכתי לשטוף את זה פה. אל תספרו לאף אחד. כמה שאני עצלנית, נכון? לא צריך לדעת, זה יכול להישאר בינינו. ככה, אז יש לי את ה-Hyper Real Foundation של MAC. זה מייקאפים מאוד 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 כלילים, עם הרבה הרבה גלו בתוכם, והרבה זמן אני רוצה לנסות אותם. יש לנו כאן באמת את הברונז, את ה... זה הרוז גולד, וזה הגולד. מה שאני הבנתי, שכאילו לבד זה לא נותן כיסוי, כן? אז צריך כאילו כן לערבב את זה עם קצת מייקאפ, אז בואו ניקח מייקאפ. אני הולכת להשתמש היום בפאוור פאבריק לונג וויר היי קאבר פאונדיישן של ג'ורג'יו ארמאני, כי בסרטון האחרון, אחד לפני האחרון, שראיתי לכם את האיפור שהשתנה, אז דיברתי על המייקאפ הזה, ולא יצא לי באמת להראות אותו בסרטון, זה משהו שאני משתמשת בו כבר משהו כמו חודש, אז אנחנו נשתמש בו כדי שתוכלו לראות אותו. Hyper Real Foundation. אוסיף לך טיפונת. זה נראה נורא, האמת שזה נורא ורוד לי. נראה לי אני מוסיפה לו גם טיפה מהגולד. כאן ערבוב של שלושה גוונים. בואו נערבב את כולם יחד ונראה מה קיבלנו. המייקאפ, אוי מי גאד, יש לי שם חצ'קון. המייקאפ הזה הוא עם כיסוי קל בינוני, לא, האמת שהוא בינוני, אפשר לדקק אותו וגם אפשר לבנות אותו. זה לא המייקאפ הכי טוב שיצא לי לנסות בחיים שלי, אבל מייקאפ טוב, לא מצוין, טוב. מה שההייפר ריל הזה עושה, מרגיש לי שהוא פשוט, הוא כאילו ללא כיסוי והוא נורא מקליל לי את המייקאפ, הוא... זה נראה לי משהו שיעבוד יותר לאף או אולי לקלות נגיד להכניס טיפונת בשביל גלו. אני לא יודעת אם זה משהו שאני אמץ ליום יום, כי על אור הפנים שלי הדברים האלה הם לא הדברים הכי פרקטיים, אפשר לקרוא לזה. אוי, הבקבוק הזה זה מה זה מעצבן, אני לא מבינה למה אנשים לא שמים פאמפ, לא עושים דרופר, תעשו משהו, זה... לא משנה. זה מסוג הדברים האלה שאני חושבת שזה מאוד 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 יפה, שכמו שאמרתי להפקות, למאפרים מקצועיים, אני לא יודעת כמה הדבר הזה פרקטי, לאישה הרגילה בבית שכאילו מתאפרת לא להפקות. יש הרבה מוצרים כאלה שהם נורא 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 טובים למאפרים, אבל ליום יום או לאישה בבית,
זה פשוט לא רלוונטי. ואני חושבת שזה משהו שאני מאוד לוקחת בחשבון כשאני נותנת המלצה או סקירה על מוצר. אני מאוד משתדלת לא לתת, לא לחשוב או לגשת למוצר בתור מאפרת. אני יותר חושבת על כאילו, אם אני בתור אישה רגילה בבית עם שלושה ילדים ולוז מטורף צריכה להתאפר כאילו ליום יום, אם זה המוצר שהייתי בוחרת לאמץ לשגרת הטיפוח שלי או לשגרת האיפור היומיומי שלי, ובמקרה הזה אני לגמרי יכולה להגיד שנראה לי שלא. אני לוקחת פשוט את הקלרין, זה קוראים לזה אקלט מינט, זה ההיילייטר שלהם, ואני לאחרונה פשוט משתמשת בזה כל יום כי זה טוב לי ואני אוהבת את זה. בוא נדבר על זה שאני כבר כמעט, לא שנה, בוא נגיד מתי ילדתי את אמנואל, נגיד 9 חודשים, אני כבר לא הלכתי לפסיכולוגית שלי. שיתפתי בעבר בערוץ הזה שאני הולכת לפסיכולוגית וזה עושה לי מאוד טוב, וזה משהו שאני באמת ממליצה לכולם לעשות כי זה באמת מדהים מדהים מדהים. והרבה זמן לא הייתי כי ילדתי ודברים קורים והחיים you know, ואני ממש ממש התגעגעתי ואני מנסה לתאם איתה ואני פשוט כאילו עסוקה מדי בשביל להגיע אליה וזה ממש מעצבן אותי. אוקיי, רגע, שנייה, לפודרה אני רציתי לדבר איתכם על האירספן, שאגב אחרי שסיפרתי בסרטון, איזה סרטון? תהי דיברתי על זה, אני לא זוכרת. אבל בסרטון האחרון שדיברתי על זה, היו הרבה תגובות שנשים רשמו לי שזה מוצר מהמם מהמם, ואפשר להשיג את זה באמזון, ועם שליחות לארץ, אז כן, אם זה מעניין אתכם הוא מהמם. אבל יש את הפודרה הזו של Patrick Star Set Powder, שלא יצא לי לנסות, גם של מק. אני מאוד אוהבת את זה, שפאטריק סטאר ומק עושים קולאבריישן ביחד, כי תמיד הדברים באמת באמת יפים ומרגשים. זה אריזה כזו מקרטון נורא נורא יפה, אומייגאד, תראו איזה יופי. אני אנסה את זה עם הפאף, אני הכי לא אחת של פאפים. אני לא רוצה לשים הרבה פודרה היום, כי אני לא רוצה כאילו להרוס את הגלו, כי כאילו עבדנו על גלו. יפה, כאילו נראה נורא נורא טבעי, נכון? I like it. רגע, יש לי מוצר חדש לגבות. איפה הוא? זה של, מי זה? זה של L'Oreal, זה המייקרו טאטו בראו ארטיסט. Oh, cool. Okay. זה מגניב, כי כמו שאתם רואים, יש כמו נקודות כאלה. אז כנראה שזה בשביל איזושהי טכניקה מגניבה. אני אוהבת את זה, it's cool. כאילו הרעיון מגניב, בוא נראה כמה זה טוב. רגע, יש לי מלא מייקאפ בגבות. אתם רואים איך זה מצייר את זה? כאילו כמו פסים קטנים. אז זה נורא נורא טבעי, גם הגוון נורא עדין, וזה כמו, זה כמו מחתים גבות כזה, זה ממש, זה נראה ממש עמיד. זה לא יורד בכלל. יכול להיות שהייתי אוהבת את זה אפילו יותר, אבל אם הוא היה קצת יותר פיגמנטי. אוקיי, לבסיס על העיניים, אני הולכת להשתמש בטיפה קונסילר פשוט, כי אני לא צריכה שזה יהיה הדבר הכי עמיד בעולם היום, אז אנחנו עושים טיפה מהמק סטודיו פיניש, סטודיו פיקס 24-hour smoothwear concealer, בגוון NW10, נכון? כן. שהוא נורא נורא בעיר, ואז אני אוהבת אותו כבסיס על העיניים. אז מה אתם אומרים? נעשה צד אחד עם סקרה וצד אחד עם אנסטסיה, כדי לשוות ביניהם. אוקיי, אז בואו נדבר קודם כל על זה, שזה ממש ממש חיקוי. חיקוי ברמה של אפילו הכתיפה מבחוץ, זה חיקוי של הכתיפה מבחוץ, ואני אומרת חיקוי כי זה לא בהשראה של או משהו כזה, חוץ מזה שהשם לא משדר את אותו דבר, חוץ מזה הכל כאן. בוא נעשה כזה דבר ואתם לגמרי יכולים לראות, הנה חום כתום, חום כתום, ורוד בז', ורוד בז', חום ורוד, חום ורוד, כאילו ממש, עתקה. עתקה. בתור מישהי שאוהבת את התעשייה, בתור מישהי שמייצרת בתעשייה, זה קצת הרגיש לי לא נעים, מה זה קצת? זה הרגיש לי לא נעים כשאני ראיתי את זה בחנות, זה כאילו העתקה, זה בעייתי, זה לא ממש חיקוי אחד לאחד בגלל שזה לא אותו שם, וכמובן שאין את השם של אנסטסיה על הפלטה, אבל זה כן העתקה, וזה משהו שכן קצת מפריע לי אני חייבת להגיד, כי אני לא יודעת, זה כאילו זה העבודה של מישהו ייצר את הפלטה הזו, זה מישהו חשב על זה, מישהו חשב על הקומבינציה, מישהו בחר את הפורמולות, מישהו, כאילו זה העבודה של מישהו, של אנסטסיה, ולבוא וכאילו פשוט להעתיק את זה, זה מרגיש לי נורא נורא לא בנוח. אני לא אומרת שאין השראות בתעשייה ובכל תעשייה, כל אחד לוקח השראה או רעיונות אחד מהשני וזה בסדר,
אבל כאילו לבוא וממש להעתיק מוצר אחד לאחד, זה מרגיש לי ממש לא בסדר. אבל אנחנו ננסה לא להתייחס לזה היום, כשאני נותנת את הסקירה, ולהיות הכי אובייקטיבית שאפשר. בוא נתחיל קודם כל מהמחיר, כמובן שאי אפשר להתעלם מזה. זה עולה 60 שקלים, זה עולה 60 דולר, פחות או יותר, לא סתם, זה עולה איזה 45 דולר, אבל עדיין זה בערך פי 4 יותר במחיר, אם אנחנו רוצים לתת כזה בערך. אנחנו ניקח את גורדן אוקר, ונשים את זה, הנה כאילו יש לזה מלא, אנחנו נשים את זה כאן, במעבר. בקיצור, אז התחלתי להגיד לכם שאני ממש ממש מתגעגעת ללכת לפסיכולוגית, ויש לי פשוט שבוע עמוס בטירוף, יש לי צילומים כל השבוע, היום זה היום היחיד בערך שאין לי צילומים. בקיצור, אני מרגישה שכאילו פעם זה היה פשוט ביומן שלי וזה לא היה זז, ואפילו לקבוע כאילו את הפעם הראשונה לחזור, אני לא מצליחה. נורא מבאס אותי, כי כאילו באמת, אני חושבת שללכת לפסיכולוג זה כל כך טוב. זה גם אפילו עוזר לי בעבודה שלי, בעסקים שלי וכאלה, כי כאילו אפילו זה שאני יושבת ומדברת על התלבטויות עסקיות שיש לי, אפילו לדבר על זה בכל רם עם מישהו, אז זה כבר כזה עוזר, you know what I mean? אנחנו נעבור לצד הזה, ואנחנו ניקח את אותו גוון. ניקיתי טיפה את המברשת, אבל אני גם רוצה להשתמש באותן מברשות, כדי שבאמת נוכל ממש, ממש לעשות השוואה הוגנת ביניהם. כאילו יש בת ההתפזרות הזו, אבל, אבל קצת פחות הייתי אומרת אפילו. טוב, הצללית הזו מתפקדת בדיוק אותו דבר. ממש. היא טובה אפילו. בוא ניקח את זה. לא בא לי שזה יהיה כתום מדי, אנחנו ניקח את הגוון הזה, Raw Sienna, עם Creaseways, ואנחנו נשים את זה בחלק החיצוני כאן של העין. הצלליות של אנסטסיה מאוד פיגמנטיות ומאוד מאוד רכות. מאוד רכות. אנחנו עם סקרה. אוקיי, הצללית הזו יותר פיגמנטית. אתם רואים את זה? אני לוקחת עכשיו את ורמיר מאנסטסיה, ואנחנו נשים את זה כאן בזווית הפנימית של העין. אוי, זו צללית נהדרת. זאת אחת הצלליות שאני הכי אוהבת בפלטה, כי היא נורא פיגמנטית ונורא קל לשים אותה, והיא פשוט מתפקדת נהדר. אני אקח מכאן, אוקיי, זו הרבה פחות קרמית. תראו כאן, בצללית הזו, אין מה להשוות. אתם רואות? אני מקווה שאתם רואים את זה. רמת הפיגמנט ועוצמה, וכאילו פה זה מדהים, ופה זה not so much. כאילו נעלם ולא נותן לי את ה... לא נותן לי את הגליטר גלו הזה, זה פשוט... לא. אני אקח טיפה מפרימוורה, ואנחנו נשים את זה במרכז האפף, גם זו צללית נהדרת. יואו, תראו איזה פיגמנט, איזה עוצמה, איזה יופי, איך היא מכסה. מסקרה עכשיו ניקח את המקבילה שלה, והיא לא נותנת את אותו ריכוז, אני חושבת שאין בזה את הפקות הפנינה שיש בזאת שיש באנסטסיה, שזה הגיוני, כי במחיר של סקרה אם היה בזה את הפנינה הייתי פשוט בשוק, אבל אפשר לגמרי לראות כאן את ההבדל, אני חושבת ממש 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 בכלילות אפשר לראות. בואו נחזור רגע לאנסטסיה ונסיים את הלוק הזה עם באזור החיצוני של העין אנחנו נוסיף איזה, אולי רד אוקר? זו צללית סופר פיגמנטית, יש בה הרבה הרבה קיקבק, אבל היא מאוד מאוד פיגמנטית, ואנחנו נניח את זה באזור הזה, אבל תראו זה, וואו, וואו. אתם יודעים, אמרתי בהתחלה שאני לא מתה על הצלליות של אנסטסיה, אבל לא, זה טוב, כאילו, זה ממש טוב, זה ממש פיגמנטי. אני לוקחת עוד קצת מהזהב ופשוט מטשטשת את המעבר ביניהם עכשיו. לקח קצת מפה ובואו נראה מה קורה. הצללית הזו ממש ממש נופלת לי הפנים ואפשר לראות שאני לא מצליחה לבנות את הפיגמנט באותה רמה. עדיין נראה יפה יפה, זה אפילו קצת קל יותר לטשטש בגלל שהיא פחות פיגמנטית, אבל אי אפשר להגיע לעוצמה שהגעתי כאן, אבל אני אגיד לכם את האמת, זה לא כזה מפריע לי. חוץ מזה שכאילו יש לי כמות פולאוט מטורפת כאן. תראו את ההבדל, כאילו כאן זה נראה כאילו כבר הנחתי צללית מתחת, אתם רואים את זה? כאילו פה כבר יש צללית ובצד הזה לא.
אז כן, משהו כאן קצת יותר התפזר לי. אז אם כבר, אנחנו נוסיף גם כאן. אז אני חושבת שאני כבר יכולה כזה לסכם את דעתי על הפלטה. לגמרי הפלטה של אנסטסיה יותר טובה. הצלליות יותר טובות, הפורמולות יותר עוצמתיות, יותר פיגמנטיות. אבל אני חושבת שאם ניקח בחשבון את ההבדל מחירים, ועם זה שאת זה אפשר להשיג בארץ וזה אי אפשר להשיג בארץ, אני חושבת שעדיין הייתי ממליצה על הפלטה הזו, כי אפשר, את יכולה להרגיש שאת יכולה להגיע לפחות או יותר אותם תוצאות? לא. אותו לוק בערך, השראה, בוא נגיד ככה, השראה. עם הפלטה הזו אפשר לגמרי לעשות לוקים שהם בהשראה של הפלטה הזו, אבל אי אפשר להגיע באמת להעתקה של הלוקים אחד לאחד, כי כמו שאתם יכולים לראות, העוצמה של הזהב והזווית הפנימית אין כאן מה להשוות, וכאן זה נורא נורא התפזר and blown out, שזה עוזר וקל יותר לטשטש, אבל הצלליות האלה הרבה יותר פיגמנטיות, עוצמתיות ויותר טובות. אז זה מה שיש לי להגיד על זה. עכשיו אנחנו נמשיך למאסקרה. אנחנו ננסה היום מאסקרה שהיא חדשה יחסית של לוריאל, קוראים לה Paradise Ecstatic. זה waterproof mascara. Intense volume, spectacular long lashes, pleasure to apply. אני אשמח בקיצור לדעת בתגובות אם גם אתם הולכים לפסיכולוג או פסיכולוגית, ואם זה עוזר לכם, ואם כיף לכם, ואם כן, כמה זמן אתם הולכים, כי זה מעניין אותי, ואני חושבת שזה לגמרי לא צריך להתבייש. אני חושבת שכבר מזמן יש לזה מודעות שזה טוב לכולם. אני חושבת שהרבה ילדים, נגיד שההורים עברו גירושים, כבר הולכים, ואולי ילדים שיש להם הפרעות קשב וריכוז הולכים. זאת אומרת, זה כבר משהו שכבר נהיה לגמרי בסדר ולגיטימי, ואפשר לדבר על זה בכל רם ולא להתבייש, כי אין מה להתבייש בזה. אני חושבת שזה דבר מדהים, וכמו שאנחנו, כאילו, כמו שאני תמיד אומרת, זה כמו לעשות ספורט, זה כאילו לגוף, אז ללכת לפסיכולוג זה כמו לעשות ספורט אבל לנפש. וכמו שאמרתי, לי זה עושה הרבה סדר אפילו עם העבודה שלי ועם העסקים שלי. אז אני מקבלת הרבה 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 שאלות מצופות שלי שהן ככה נשים צעירות או גם לא כאלה צעירות, ששואלות אותי על דרך שהן רוצות להתחיל או לעשות או שינוי בחיים ומה דעתי. ודווקא לנשים האלו אני הכי ממליצה באמת ללכת פסיכולוג ולדבר על זה, כי ככל שתדברו על הדברים האלה יותר בכל רם, אתם תבינו בעצמכם מה הלב שלכם באמת רוצה. אני חושבת שזה מדהים שהערוץ שלי באמת לקח כיוון כזה. אומי גאד, המאסקרה הזו ממש יפה. אני כאילו, בינתיים אני חופרת ומשחקת פה עם המאסקרה, והיא ממש יפה. היא כאילו, אני בדרך כלל לא אוהבת דברים שנורא מאבים, וזו מאבה בצורה מאוד יפה, מאוד טובה, אני אוהבת אותה. בגלל שהיא waterproof, אז היא כזה מתייבשת מהר, והיא קצת דביקה, ואני אוהבת את זה, כי אפשר לבנות את זה טוב, אני אוהבת את זה. אין, באופן כללי לוריאל עושים מאסקרות ממש טובות, לפי דעתי. בסוף זמן התחלתי להגיד, כן, שאני חושבת שזה מדהים שמכזה ערוץ איפור ותכלס, תכלס זה כאילו מהות הערוץ, או אם היינו צריכים כאילו להגדיר את הערוץ במילה אז היינו אומרים איפור, אבל בפועל גם רוב הסרטונים שלי היום הם לאו דווקא על איפור, אבל גם אני חושבת שיש משהו מדהים בזה שקרה, שכאילו הערוץ שלי או הקהילה שלנו הפך כזה למקום מאוד מאוד מעצים, בלי שתכננתי להפוך אותו למקום מאוד מעצים, וזה נורא נורא מגניב בשבילי, וזה נותן לי באמת את הסיפוק האדיר להמשיך לעשות את זה, כי הרבה פעמים שואלים אותי, מה, איך את עדיין, כאילו, אחרי 7 שנים, כן, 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 כן. חודש הבא אני חוגגת 7 שנים לערוץ היוטיוב שלי, שזה מטורף. כן, זה מטורף שכאילו אחרי 7 שנים עדיין יש לי סיפוק וכיף ובא לי לעשות את זה, ואני חושבת שזה בדיוק הסיבה, כי התכנים שלי גם משתנים, כי כן, לדבר על איפור 7 שנים זה כבר כמה אפשר, וגם, למרות שלגמרי, כמו שאתם רואים, אנחנו עדיין נהנות מזה, אבל לגמרי אני דיברתי על זה שנורא רציתי לפתוח פודקאסט, ואני רציתי כאילו לפתוח פודקאסט על נושאים של הצלחה והעצמה ודברים עסקיים ואנשים שהתחילו דרך וכאלה, ו
פשוט באיזשהו שלב אמרתי, רגע, למה לעשות את זה בפודקאסט אם אני יכולה לעשות את זה בערוץ שלי? אז אני חושבת שאני הולכת להתחיל לעשות סרטונים שהם כאילו מעצימים יותר, אולי קצת על נגיד ייעוץ עסקי, או דברים פשוט שאני עברתי בחיים שלי, נגיד התמודדות עם רואי חשבון, עם עורכי דין, כל מיני דברים כאלה, או להביא אנשים שכאילו עשו דברים משמעותיים בחיים שלהם לערוץ שלי, ולשמוע את הסיפור שלהם, זה משהו שאני מאוד רוצה לעשות, אז תגידו לי בתגובות אם זה מעניין אתכם, אם אתם תאהבו את זה, כי אני חושבת שזה משהו שאנחנו לא כל כך רואים היום ביוטיוב, וזה משהו שאני באופן אישי התחלתי מאוד להתעניין בזה, ככל שאני התבגרתי והתפתחתי, פתאום לא רק איפור ופשן ופן מעניינים אותי, אלא דברים מעצימים, איך להצליח בחיים, איך להיות עם, נגיד סופה שלי שאלה אותי איך אפשר לשפר את ביטחון העצמי על במה, אז נגיד זה משהו שלגמרי בא לי לעשות סרטון על זה, אז סתם, כאילו מעניין אותי לשמוע אם זה, בלי קשר אני אעשה את זה, אבל מעניין אותי לדעת אם יש לכם רעיונות אולי לסרטונים, או אם זה משהו שכן מעניין אתכם, תגידו לי, אתם יודעים, אני אוהבת לקרוא בתגובות תמיד. אוקיי, חפרתי, וואו, חופרת. בוא ניקח huge brush אחד, אני אקח טיפה ברונזר, ואנחנו קצת נחמם כאן את הפנים, כדי שזה ישתלב לי גם טוב, כי פתאום אני כזה, וואו, חם בעיניים ו... לבנה בפנים. ננסה קצת הצללות בקטנה, לא יותר מדי. תגיבו לי בתגובות, איזה צעד אהבתם יותר? כי יכול להיות שעכשיו אני רואה משהו, אבל אתם יודעים, אולי במסך משהו עובר אחר. אולי הטעם שלכם הוא לא כמו שלי, זה גם בסדר. אתם יודעים מה, נשים את הסומק בסוף, אני רוצה לנסות באמת את ה-Glow for it palette. זה Sculpting Full Face Highlighter Buildable Coverage Golden Gleam 03. כאן... שלושה בפנים, אני עשיתי להם סוואצ'ים כבר, אז בגלל זה אתם יכולים לראות כאילו עיגולים, כי נגעתי להם באצבעות. זה נורא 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 יפה לעיניים. נראה לי אני אקח פשוט ערבוב של שני הגוונים האלו. כאן, בוא נראה מה קורה כאן. וואי, אני חושבת שאני לא אוהבת את זה. אני לא אוהבת את זה. זה לא יושב יפה. וואו, לגמרי חשבתי שכאילו, מה יש לו לאהוב? כאילו, יש לזה וואו, אני... זה פעם ראשונה בחיים שלי שכאילו אני מנסה מוצר... ואני לא יודעת להגיד למה אני לא מתחברת אליו. כאילו שילוב של כמה דברים, גם הגוונים אני חושבת לא כל כך מחמים לי, הם קצת חמים לי מדי, גם הוא כאילו, הגלו שלו עוצמתי, אבל הוא לא אחיד. כאילו בסוואץ' הוא יפה, וואו, זה פעם ראשונה שבחיים שזה קורה, אני חושבת שזה פשוט, אתם יודעים מה? טוב, נראה לי עליתי על זה. זה נראה לי במרקם של צללית יותר ממה שזה מרקם לפנים. בוא ננסה את זה שנייה כצללית. נגיד אני הולכת לקחת טיפה מזה ולשים את זה פה. תקשיבו, כצללית זה מדהים. זה עוצמתי, זה פיגמנטי. זה בדיוק זה. על העיניים, העוצמה הזו עובדת. תראו זה יופי, זה כאילו כמו הצללית שהייתה לאנסטסיה, אבל... מה אני אגיד לכם? על הפנים זה פשוט כזה תומה, זה כאילו כמו שמתי צללית על הפנים. זה מרקם שלא טוב על הפנים. וואו, זה קטע. אף פעם לא ראיתי כזה דבר. אוקיי, אז קליניק שלחו לי משהו מדהים. מדהים, מדהים, מדהים. אז כאילו בחוץ יש את הצבע, ובפנים יש כאילו לחות, כמו, זה כמו לחות פריימרי כזה. ברגע ששמים את זה על השפתיים, הכל כזה מתערבב יחד ולא כל כך רואים את ההבדלים, אבל... כבר יצא לי לנסות אחד מהם והם נורא נורא נעימים על השפתיים. מצורה מאוד מיוחדת, אף פעם לא ראיתי את זה, ונורא קל כאילו להניח על השפתיים. פשוט שפתון טוב, כאילו full coverage, נעים על השפתיים, לא מעט מדי, לא לחוטי מדי, ממש טוב, אני ממש אוהבת את זה. המוצרי שפתיים של קליניק טובים, מעולים אפילו. יש לי כאן איזה סומק אחד שנורא ילך עם הלוק הזה, זה פשוט מרגיש לי גוון שיתאים פה. אני חושבת שהאיפור מהמם, הרבה זמן לא עשיתי משהו כזה, כאילו חם וחם וכיף. זהו, היה לי ממש כיף היום לשבת איתכם ולדבר איתכם ולנסות מוצרים איתכם ולהגיע למסקנות על מוצרים איתכם. אהבתם את הסרטון, לא לשכוח ללחוץ לייק, ואנחנו כמובן ניפגש ביום חמישי, בסרטון הבא, ביום חמישי. יואו, אני מקווה שאני אצליח לעלות סרטון ביום חמישי. אני ממש מקווה, יש לי שבוע טירוף עם הצילומים. טוב, בכל מקרה, אני אוהבת אתכם המון, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא, מתי שהוא יעלה. כשהוא יעלה. בואו נקווה שזה יהיה יום חמישי. אשתת חופרת. יאללה, ביי.